חברים שלי כל הזמן שוכחים את הקוד הסודי של כרטיס האשראי שלהם. ומבקשים ממני שאשחזר להם אותו. אז הנה כמה שיטות לזכור. ואם אתם לקוחות לאומי קארד, אתם פשוט יכולים לבחור את הקוד בעצמכם, אז דלגו הלאה. שיטה הראשונה, שיטת ההיסטוריה. נאמר שהקוד הסודי שלכם הוא 1948. אז פשוט בודקים מה קרה ב-1948, וככה זוכרים את הקוד. ומה קרה ב-1948? נו, ארצות הברית שיגרה את הקוף הראשון לחלל. השיטה השנייה היא שיטת האסוציאציות. פשוט חברו את הקוד הסודי לאסוציאציות שקשורות למספר. נניח שהקוד הסודי שלך הוא 1001. אז 10 זה השחקן ההוא בכדורגל, ו-01 זה ממש קל כי זה שוער בכדורגל. השיטה השלישית, שיטת החשבון הפשוט, זו לדעתי השיטה הכי קלה. חברו את המספר הראשון והאחרון, הכפילו אותו במספר השלישי. סדרו בסדרת פיבונאצ'י, חלקו בשני, תוציאו 3 שבועים הוצאה, אגב, אם אין לכם כוח לכל השיטות האלה, אז לאומי קארד מפנקת אתכם, ומאפשרת לכם לבחור את הקוד הסודי שלכם בעצמכם. פשוט לחצו פה על הקישור, כאן, וזהו.